שישי באולפן עם יאיר נתניהו ויערה זרד. מה העניינים? איזה כיף לחזור מהבידוד. כן, חזרת מהבידוד. זו ההזדמנות היחידה שיש לצאת מהבית, לבוא לכלי תקשורת, זה הדבר הכי שעוד ניתר. ואני רוצה להגיד לך שבלי קשר לסגר, אני מקפידה באמת, בית, עבודה, סופר. נכון. אני מקפיד בכלל, כל בן אדם, כולל ההורים שלי, שאני יושב לידו 2 מטר, מסכות, אין כאילו בן אדם שאני מתקרב אליו יותר מ2 מטר, וחשוב גם להגיד למי שצופים בנו בפייסבוק או ביוטיוב, אנחנו בלי מסכות בגלל שיש לנו פה מחיצת פלסטיק בינינו, שהיא אטומה לחלוטין, ואחרת היינו שמים מסכות. ובחלק מהאולפנים, לפחות בערוץ 20, כבר התחיל להשתרש הסיפור הזה. אגב, ראיתי שכתבו השבוע, אז מישהו צייץ שאנחנו היינו הראשונים שהתחלנו עם זה, אז לפני שהייתה לנו מחיצה, היינו עם מסכות בשידור, כל השידור. מי יתעקש על זה? נכון. יאיר, לקחת. טוב, תשמע, קודם כל עורכת השידור אבי איצקוביץ', על הביצוע הטכני רונן דן ועל הדיגיטל יוסי דוידוב. אנחנו כמובן גם בפייסבוק לייב. צריך להגיד שאנחנו עוברים תקופת משבר באמת קשה. אנחנו כבר עוברים כבר כל יום את באזור השבט, אנחנו מגיעים לאזור ה-7,000 נדבקים, אחוז המאומתים ככה נע בין 13 ל-15, אתה יודע, יש כל מיני ניקויים וכו', אבל בוא נגיד ב-13 ל-15, שזה אחוז מאוד גבוה, ואני רואה את השיח התקשורתי, ואנחנו נדבר על זה בהרחבה, וכל הזמן גם מחפשים מי השם, והשיח, אתה יודע, וכלפי נבחרי הציבור, וכלפי היועץ המשפטי לממשלה וכו'. מדינת ישראל, כמו כל העולם, מתמודדת עם משבר, מאוד מאוד קשה. אנחנו, כלומר, כל הזמן שואלים, למה אתמול אמרתם ככה ושלשום אמרתם ככה? כי דברים משתנים פה כל יום. דברים משתנים פה כל יום, ההחלטות מתקבלות אחרת. אף אחד לא יודע איך לנהל מגפה כזאת. פעם אחרונה שהייתה מגפה כזאת היה לפני 100 שנה, ודרך אגב לא טיפלו בה. פשוט 30 מיליון איש מתו, או 40 מיליון איש מתו. זה פשוט מה שקרה. טיפלו בריאותית במי שאפשר, ומגפה נעלמה. כן, היא נעלמה אחרי שחלק ניכר מאוכלוסיית העולם מת, פשוט, כולל אנשים צעירים, פשוט לא, אתה יודע, אנשים מתו פשוט. ואנחנו לא בטכנולוגיה של היום. ועד שנוצרה חסינות עדר, אבל החסינות עדר הזאת של העולם הייתה במחיר של עשרות מיליוני מתים. נכון. אנחנו לא בטכנולוגיה של היום, לא בקבלת המידע שהיום אנחנו יכולים להיות, לא באופציה הזאת של לשדר או לעבוד מהבית. זאת אומרת, יש לנו היום הרבה יותר כלים להתמודד. אבל מה שאני חייב להגיד, שבסגר הראשון ובגל הראשון הייתה משמעת של הציבור ואנשים היו בבית, וחלק מהסיבה שהמשמעת הזאת התעופפה זה הנושא הזה של ההפגנות, זה הנושא הזה שכל יום, וכמובן ערוץ 12 וכל שאר כלי התקשורת, שחושבים שהם כלי תקשורת, אבל שהם כלי תעמולה, פמפמו את ההפגנות מסיבות פוליטיות, והאזרח, חוץ מזה שבוודאות בהתקהלות של אלפי האנשים האלה היו אין ספור הדבקות קורונה וכל הזה שאין נתונים אולי בגלל שמשרד הבריאות לא שואל בחקירה האפידמיולוגית אם יש הפגנות, ואני מניח שהאנשים האלה שהם אנשי שמאל קיצוני אנרכיסטי שהולכים להפגנות ונדבקו בקורונה, אחר כך שעושים להם תחקור אפידמיולוגי, הם מספיק חכמים לא להגיד, אין לי מושג מאיפה נדבקתי, לא יודע, הם לא יגידו נדבקתי בהפגנה וידפקו לכל החברים שלהם את כל הזה, כי הם יודעים שזה מה שהיה הורס את זה. אז כאילו, זה שאין נתונים זה מצחיק. הרי אנחנו יודעים איך הנגיף עובר. הוא עובר בטיפות של רוק. עכשיו, מה זה משנה בפנים או בחוץ? את רואה אותם אחד על השני, בוא נאמר, לא בדיוק מרחק 2 מטר אחד מהשני, בלי מסכות, צורכים את נשמתם, קצת מוציא טיפות רוק, ואומרים, לא, איך יכול להיות שהם נדבקים שם? זה פשוט דבר הזה. אבל חוץ מזה, הדבר היותר חמור, זה חוץ מההדבקות הפגנות עצמם, ואני חייב להגיד, רואים נתונים מאוד מעניינים בקיבוצים. הרי התנועה הקיבוצית שלחה את כל האוטובוסים, כל מוצאי שבת וזה, ופתאום רואים קפיצה בנתוני ההידבקויות בקורונה בקיבוצים, שזה מאוד מעניין, כי חלק מאוד גדול מהפורעים האלה הם מהקיבוצים, כאלה קומוניסטים, זה מה שקומוניסטים יודעים לעשות, ברגעי משבר, כמו במלחמת העולם הראשונה ברוסיה, הם ניצלו את המשבר של המלחמה והשתלטו על רוסיה. תשמע, אבל אני רוצה לקחת לך למקום קצת אחר. מי שהתחיל לדבר על הנזק של ההפגנות, ודיברת על הבריאותי, וגם דיברנו בשבוע שעבר על העניין התודעתי. תודעתי, זה בדיוק מה שהתחלתי להגיד, שהרי האנרכיסטים האלה לא מייצגים אפילו
5% מהאוכלוסייה, אבל שאר ה-95% יושבים בבית ורואים את ערוצי התעמולה 12 כל יום עם ברייקים, שידור חי מהפגנות של אלפי אנשים בלי מסכות אחד השני, ואומרים, נו, אם כאילו בערוץ 12 מראים את זה, ולא רק שלא אומרים שזה לא בסדר, אלא מעלילים ומשפחים את זה, אז בעצם מה הבעיה שאני אלך לחתונה? מה הבעיה שאני אעשה בר מצווה לבן? מה הבעיה שאני אלך לבית כנסת? כאילו, הנה, עובדה שאלפי אנשים ובערוץ 12 אומרים לי שזה בסדר, אז אני יכול ללכת לים. ואף אחד מאיתנו לא אוהב להרגיש... אני יכול לשבת עם חברים, לעשות ערב קריוקי, מה הבעיה? אף אחד מאיתנו לא אוהב להרגיש שדופקים אותו. אף אחד מאיתנו מהישראלים לא רוצה להיות פרייר. כן, ואני אקח אותך לעוד נקודה, כי כל הזמן שואלים אותי על... אנחנו דנים בזה הרבה, על כוחה של תקשורת הימין, ומה אנחנו בעצם עושים פה, ואיפה היינו לפני כמה שנים, ואיפה אנחנו היום, והרשתות החברתיות כמובן. והשיח על האירוע המחאות, כאירוע מדבק, החל בתקשורת הימין. הפוליטיקאים לצערי התעוררו מאוחר יותר, אבל העלינו פה גם את מוטי קסטל שתיעד. נכון. מוטי קסטל מערוץ 20 עשה עבודה מדהימה כל החודשים האחרונים, הסתובב שם, תיעד דברים לא יאמנים. נכון. אני כל הזמן, יש וידאו שלו שאני כל הזמן מעלה שוב ושוב, העליתי את זה אצלי ברשתות החברתיות, איזה 20 פעם, של לפני חודש שהוא תיעד במה שנקרא הפגנות, חבורה של מסוממים, יושבים על הרצפה, מחובקים כולם, צורכים אין קורונה, ומנשקים על הפה אחד את השני, נכון. ועושים אקוואקה דה לאומה וכל מיני דברים הזויים כאלה. נכון, עכשיו, אתה יודע, ועובדה שהשיח הלך למקום הזה, והיום יש הבנה בציבור שהמחאות, הנזק שהם גרמו גם בריאותי וגם תודעתי, וניקח אותך לעוד מקום, כי אני כל הזמן, האוזן שלי מאוד רגישה לעיוותים, עיוותים שקורים גם אצל אנשי תקשורת וגם אצל פוליטיקאים, אז אני רוצה לשים על זה את הדגש. כחול לבן, ראיתי גם בהדלפות או באמירות שלהם, שהם כל הזמן אומרים שהליכוד, ראש הממשלה וכו', עוסקים רק במחאות, שיושבים בישיבות קורונה, עוסקים רק במחאות. אז אני רוצה לשים את הדגש על הדבר הזה, כי זה ניסיון פוליטי שלהם לקחת את זה למקום הזה, זכותם בסדר, אבל בוא נשים את האמירה גם לגבי זה. אמרנו 3 דברים עיקריים שכל העולם מסכים עליהם. מסכה, לא להתקהל והיגיינה. מה שעוסקים ראש הממשלה והשרים, ואגב, מה שצריכים לעסוק שרי הליכוד כל הזמן, זה בשלושת הנתונים האלה בעיקר. וכרגע, ההתקהלות הכי גדולה זה המחאות, ולכן עוסקים בזה, כי זה הבסיס. אז אני לא מבינה את הטענת, ואני לא מבינה גם, אתה יודע... קודם כל, זו ההתקהלות הגדולה היחידה שעוד נשארה במדינה. כן. זה דבר ראשון. דבר שני, מה שאי אפשר, נגיד אנחנו אומרים, יאללה, להם אנחנו מוותרים. אבל אי אפשר יהיה לאכוף את זה על כל שאר 99% מהאוכלוסייה, כי כל אחד יגיד, F.U. ואני, אם להם מותר, אני מצפצף. אי אפשר הרי לשים שוטר על כל אזרח. אז כל אחד יגיד, אני הולך להפגנה בים, אני הולך להפגנה אצל דודה שלי, אני הולך להפגנה ארוחת שבת אצל אמא שלי. כל אחד יגיד, אני הולך להפגנה וילך לאן שהוא רוצה. ואי אפשר יהיה לאכוף את נגיד אנחנו אומרים, רק להם מותר, אבל החוק הוא לא משהו שיכול להיות... נאכף באופן סלקטיבי, כמו שאנחנו רגילים פה עם הפרקליטות, כי בסוף שאר האזרחים פשוט לא יגידו, לא יכול להיות שלהם מותר ולי אסור, אז אני פשוט מצפצף על נתון אחד לפני שאנחנו עוברים לפרופסור דוידוביץ', התראיין אצלי ביום חמישי סגן שר הבריאות יואב קיש, ואמר, הגיעו למשרד הבריאות עשרות אנשים שאמרו, כן, היינו במחאה, ואחרי כמה ימים הרגשנו, היינו חולים בקורונה, יש עוד כמה עשרות שעוד אמרו, כלומר, לא, זה מהבודדים כן, אני לא יודעת כמה יש, מספיק... אבל גם הנתון הזה לא הודהד ולא נאמר בשום מקום, וכל פעם שהשיח הזה מגיע, נכון. תחשבי כמה עשרות או מאות או אלפים היו כאלה שלא הודו, והם ידעו שהם נדבקו במחאה, והם אמרו, אין לי מושג. כדי לא להרוס. אנחנו רוצים לצרף את פרופסור נדב דוידוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור, אוניברסיטת בן גוריון, מומחה לאפידמיולוגיה, וחבר בצוות המייעץ לפרופסור רוני גמזו. שלום. שלום, שנה טובה. שלום, שנה טובה. פרופסור דוידוביץ', בוא נדבר ככה על מה שאנחנו רואים, באמת הקפיצה הזאת בימים האחרונים. זה משהו שאתם צפיתם, אתם ראיתם שאנחנו הולכים לקראת המקום הזה? השנייה, בואו נבדיל בין כמה דברים. כן. יש עלייה משמעותית בביצוע בדיקות, שזה דבר חיובי, שרצינו לעשות אותו כבר הרבה מאוד זמן. איך אנחנו, דרך אגב, ביחס למספר בדיקות לנפש, ביחס לשאר מדינות העולם? אנחנו אחת מהמדינות שעושה הכי הרבה בדיקות לנפש. זה דבר לא טריוויאלי, אתם זוכרים את ההתחלה של ההתפרצות? כן. וזה דבר שהוא מאוד מבורך. הדבר הפחות חיובי בתוך הסיפור הזה זה כמה דברים.
קודם כל זה השיעור של החיוביים מתוך הבדיקות. היינו מאוד שמחים שנעשה יותר בדיקות והשיעור ירד, אבל השיעור הוא בעצם כרגע מאוד גבוה, הוא עומד על בין 11 ל-12% חיוביים מתוך הבדיקות, כאשר כמובן יש אוכלוסיות שונות. אוכלוסייה כרגע ששיעור הבדיקות החיוביות שם הכי גבוה זו אוכלוסייה החרדית, לאחר מכן האוכלוסייה הערבית, ובאוכלוסייה הכללית השיעור עומד על כ8%, שזה גם שיעור גבוה. אנחנו רוצים בסופו של דבר, כדי לצאת מהסגר, לרדת לאזורים יותר של 7, 6, 5% בזמנו זה נקבע כהשיעור. רק בשביל השוואה, בגל הראשון מה היה מספר החיובים? מספר האחוז החיובים? תלוי באיזה תקופה, ושוב, גם היה קצת שינויים באיך מחשבים את זה, אבל בוודאי שלא הגענו לשיעורים שיש עכשיו. ההדבקה כרגע היא נרחבת בכל המקומות, ולכן בעצם לצערי תוכנית הרמזור שעבדנו עליה כל כך הרבה זמן, שהיא עדיין התוכנית שנחזור אליה דרך אגב בסופו של דבר, כי היא מתמקדת ברשויות מקומיות והעברת הסמכויות אליהם. יש היום רשויות כמו ירוחם וכפר קאסם, כן, שעושים דברים נהדרים. אני חושב שזה בעיניי הפתרון הכי... רגע, פרופסור דוידוביץ', חשוב להסביר למאזינים שאומרים, מה יהיה, עכשיו נהיה בסגר, נסבול והכלכלה תיפגע ואנחנו לא נצא מהבית, ושוב יסתיים הסגר ויקרה מה שקרה בגל הראשון. אז זה לא יקרה, בגלל שאנחנו לא נפתח הכל בבת אחת כמו שהיה אחרי הסגר הראשון, אלא בעצם התוכנית היא להתחיל את תוכנית הרמזור ביציאה מהסגר, נכון? אם אני מבין נכון. ההורדה של שיעור התחלואה תיקח זמן. אנחנו צריכים מאוד להעביר את המסר הזה לאנשים, כי אנחנו הולכים להישאר עם הקורונה לתקופה ארוכה, והסולידריות וגם הנושא של ביצוע בדיקות, היו מגזרים שונים שהיססו לצאת ולעשות בדיקות. חייבים לעשות פה הסברה מאוד טובה, אבל מעבר לזה, מערך קטיעת שרשרות ההדבקה שמאוד מתקדם, הוא הופך להיות הרבה יותר יעיל רק כשמדובר על מאות מקרים ביום ובטח לא אלפים. החיבור בין משרד הבריאות לפיקוד העורף הוא קריטי, ואני שמח שהוא... הוא עובד? הוא עדיין לא עובד בצורה מלאה, אבל בוודאי שהוא יתקדם מאוד, ולא רק זה, גם הנושא של המחשוב. אני מצוי בתוך התחום הזה כבר יותר משני עשורים, ואני יכול לומר לכם ששנים אנחנו צועקים על המחשוב שהוא היה מאוד מאוד לא מעודכן. כוח אדם מעולה מבחינה מקצועית שהיה נאלץ לעבוד פשוט עם נייר ועיפרון, והדברים האלה כן התקדמו, ואני מאוד מקווה שלפחות זה יישאר גם לאחר הקורונה, כי בדוח מבקר המדינה במרץ 2020 דובר גם על התפרצויות של מחלות אחרות, ולצערי עם שינוי אקלים ועם הגורמים של הגלובליזציה וגורמים נוספים אנחנו צפויים עדיין לדברים אחרים, וחייבים אני חייב לשאול אותך שאלה שאני הייתי שבוע שעבר באמריקה בטקס בבית הלבן, ובשביל זה כל מי שנכנס לבית הלבן היה צריך, האמריקאים דרשו לעשות בדיקת קורונה, שהבדיקה בניגוד לבדיקה פה בארץ שהמטוש נכנס לך עד למוח, עשו לך... נסביר, דרך האף. דרך האף, עד הסוף, כאילו זה. זה די מחליט. עד למוח, שם ממש הכניסו לאף מילימטר כזה, והיה תוצאות תוך רבע שעה. למה לא מאמצים, הרי בדיקות שיש תוך רבע שעה, זה יכול לשנות לחלוטין את כל הכללי משחק, אפשר לשים בכניסה לכל מקום בדיקה כזאת. מה הסיפור על הבדיקה הזאת, אם אתה מכיר על מה מדובר? כן, בהחלט. אז בואו נבדיל בין שני דברים. לאחר החגים עומדים להיכנס בדיקות שונות, אני שותף גם לדיונים יחד עם קבוצות של המל"ל והמפעת בהקשרים האלה. יש את הבדיקה שגם אפשר לעשות אותה ברוק, יש בדיקות של אותו ינשוף שמדובר עליו, אבל אני חייב, וכמובן שזה מאוד מאוד יעזור, אפשר לדמות את זה למסננות שהן מסננות גסות יותר, שאחריהן נצטרך לעשות בדיקות נוספות, כלומר זה לא בהכרח תמיד יפתור את הבדיקות, אבל זה כמובן יעשה סינון ראשוני. הבדיקה הזאת שיש לה תוצאת אחרי רבע שעה, היא לא כל כך מדויקת? היא פחות מדויקת. עוד פעם תלוי, יש הרבה סוגים של בדיקות. צריך לזכור שהבדיקה נותנת לך תשובה למה שקורה איתך באותו רגע, ויכול שאתה כבר מתחיל להיות נשא של הנגיף, אתה מקבל תשובה שלילית ואתה חושב שזהו, אתה כבר... האם אירופה בדרך לגל שני? מה אנחנו רואים עכשיו באירופה?
אנחנו בהחלט רואים עלייה, וההתלבטות הזאת של איך להתנהל בשגרת קורונה, מתוך הבנה שאנחנו בחצי שנה הקרובה ממשיכים להיות יחד עם הקורונה, התלבטות שקורית בכל מקום, נושאים של פתיחת בתי ספר שיש להם משמעות בריאותית בפני עצמה, כי ההתפתחות של ילדים מאוד חשובה, במיוחד בגיל הרך. אני מאוד מקווה שנוכל לחזור ולפתוח במיוחד גנים בכיתות א', ב'. יש לזה משמעות מאוד מאוד חשובה, לא רק בצד הכלכלי. ואני חושב אנשים צריכים להפנים שאנחנו בריצת מרתון, אנחנו לא הולכים לסיים עם זה מהר, וזו הייתה הטעות המאוד מאוד חמורה, דרך אגב לא של אנשי המקצוע, אנחנו אמרנו את זה כל הזמן, לאנשים היה איזושהי מין תחושה שזהו, הסתיימה הקורונה, ואנחנו עכשיו חוזרים לרגיל, וזו הייתה טעות. אני רוצה להחזיר אותך, דיברת על שרשראות, קטיעת שרשראות והחקירה האפידמיולוגית ומה שקורה בצה"ל, ויש טענות בתקשורת, ראיתי גם כותרת על כך שהיה שם איזשהו כישלון בהתמודדות. אני מנסה להבין, אי אפשר לקחת, באמת, שאלת תם, אי אפשר לקחת 2,000-3,000 חיילים, אם יש לנו לצורך העניין כ-7,000 נדבקים ביום, ופשוט להציב אותם רק על זה ולחקור לעומק וככה לבודד את כל מי שעלול להידבק? או שזה לא אפקטיבי כי אנשים לא אומרים אמת? אז בונים פה מערך שהוא מורכב מהיררכיה כזאת של אנשים מקצועיים בבסיס ואחיות אפידמיולוגיות, הרופאים האפידמיולוגיים, כאלה ביחד יש כמה עשרות שיכולים להנחות לאחר מכן צוותים שחלק מהם באמת יכול לעשות גם עבודה שחורה, שזה אותם חיילים שגם צריכים דרך אגב לעבור הכשרה, כי זה דבר שדורש ידע. אנחנו דרך אגב כבר 20 שנה עושים קורסים שהם פשוט מתמקדים בחקירות אפידמיולוגיות, כמובן לא בהיקפים האלה, קורס שמוביל משרד הבריאות יחד עם ענף בריאות הצבא ומרכז הלאומי לבקרת מחלות. אף אחד לא שיער שידרשו כל כך הרבה מתחקרים, זה הולך ונבנה, אבל זה לא רק המתחקרים, זה הנושא של המחשוב של זה, המדדים שלפני זה לא היו, יחזור המידע שלפני זה היה קשה מאוד לעשות אותו, ועכשיו יותר יהיה קל בעקבות השדרוג של האמצעי המחשוב, וזה בעצם יאפשר לנו לרדת לרזולוציות לא רק של מקום ההדבקה, אלא שאיפה בן אדם נמצא ברגע שהוא קיבל את התשובה החיובית, האם הוא כבר היה בבידוד כן או לא, כי כמובן שאם הוא כבר בודד קודם אז זה הרבה יותר אפקטיבי, וגם לעשות חקירות של צברים, מה שנקרא, של הדבקה, אם זה בבתי ספר, אם זה במוסדות. אני רוצה בשביל לתת לציבור... לא במספרים של 6,000, 7,000 זה בלתי אפשרי, זה כמו לרדוף אחרי הרוח, זה פשוט בלתי אפשרי. יש לי שאלה, מה היה קורה אם ישראל הייתה מחליטה, אנחנו מאמצים את המודל השוודי, הכל פתוח, בלי הגבלות, שנמשיך זה, ושאתה יודע, שיקרה מה שיקרה. מה היה קורה בישראל אם היינו מאמצים את המודל השוודי מבחינת תמותה? אז אני רוצה פה, יש פה טעות מאוד בסיסית, זה לא המודל השוודי. המודל השוודי מדבר על הגבלות בהיבט של ההתנהגות, בטח בנושא של ההתקהלויות, והשוודים בסך הכל די ממלאים אחרי הדבר הזה. אנחנו אצלנו בישראל הבעיה שהצענו תוכניות מאוד טובות, ופשוט הענות של הציבור מכל מיני סיבות, אז זה באמת מורכב. רק שאתה אומר, הענות של הציבור השוודי, אבל שוודיה היא במדינה בגודל של ישראל פחות או יותר, מבחינת אוכלוסייה, ויש שם כמעט 6,000 מתים. 6,000 מתים בישראל. אנחנו כבר עברנו את זה מזמן, את ה-6,000. 6,000 בגל הראשון. אז אני חושב בישראל, 6,000 זה יותר מכל מלחמות ישראל ביחד. אני נגד המודל השוודי, למרות ששוב, הוציאו לו שם רע, כי אפילו המודל השוודי שאני מתנגד לו, הוא לא כזה פרוץ, כמו שניסית... אבל יש 6,000 שוודים מתים. אני אומר שאני נגד המודל השוודי, אני חושב שלבוא ולהגיד, בואו תיתנו לאנשים הצעירים להידבק. יש כאלה שדיברו על חסינות עדר, זה רע מאוד באפידמיולוגיה ובריאות הציבור, זה מודל שאף אחד לא מאמץ אותו בשום מחלה, כי תמיד הדברים יזלגו לכיוון של קבוצות החיסון, במיוחד שיש הדבקה כל כך נרחבת. ואנחנו רואים גם היום, למרות תוכנית מגן אבות ואימהות, שהיא תוכנית מצוינת, ברגע שההדבקה היא כל כך נרחבת בקהילה, זה כבר זולג לשם. אתמול דיברתי עם פרופסור נמרוד מימון, הם באמת מנסים כמו הילד עם הסכר שמנסם את האצבע, ואנחנו רואים דרך אגב בנתונים של לשכת המרכזית לסטטיסטיקה בשבועות האחרונים בפעם הראשונה עלייה של תמותה כוללת שהיא אינדיקטור הרבה יותר טוב
כשמדברים על ניתוח נתונים יותר מיידי, אז בשלושה שבועות האחרונים, הפעם הראשונה, יש עלייה משמעותית סטטיסטית בתמותה הכוללת בגילי 65 ומעלה, וזה המחיר שאנחנו משלמים, וזה מחיר יקר. באיזו דחיפות אתם מייעצים לפרופסור גמזו? זה קורה לעתים קרובות? זה מאוד תלוי, היה תקופות, בטח שכנו תוכנית הרמזור, וגם שכנו תוכנית הריסון המהודק, אז דברים היו ממש ברמה יומיומית. אני חייב לומר שבחל ממוצאי שבת, בשבוע האחרון, היה התכתבויות בוואטסאפ, לפעמים היה התייעצויות מאוד נקודתיות, אבל זה הפך להיות משהו שהוא הרבה יותר ברמה פוליטית, כי התוכנית שלנו הייתה מאוד ברורה, לפעמים אנחנו מבקשים נתונים נוספים כדי לעשות את הדיון. אני מנסה להבין אני לא חושב שהבעיה היום זה הצוותים המייעצים, יש גם, מעבר הצוות שלנו, יש את הצוות של הברומטר שעוסק בבתי החולים, יש לפרופסור גמזו רשת שלמה, והוא ידע לבנות אותה מאוד יפה, וכמובן גם משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, פרופסור איתמר גרוטו, דוקטור שרון אלרועי, כולם עובדים מסביב לשעון, זאת לא הבעיה. ואנחנו מעריכים את זה מאוד, חשוב להגיד שכל מי שעושה את העבודת קודש הזאת למען הציבור הישראלי ראוי להערכה. אני מנסה להבין ממך, כי לא שמעתי את פרופסור גמזו, לפחות בהתחלה מתבטא נגד אותם התקהלויות שאנחנו מכירים בהפגנות. אני לא מסכים, אני זוכר במפורש, הוא יצא נגד זה בצורה דרמטית. הוא אמר את המילה הפגנות פעם ראשונה השבוע. אני חושב שזה שוב טעות לבוא ו... אלא אם כן פרופסור דוידוביץ' יגיד לנו שבחדרים סגורים זה נאמר, אז אנחנו לא יודעים, אבל לפחות תקשורתית. תבינו, אנחנו צריכים עכשיו כולנו להתגייס, כל המגזרים. חד משמעית, נכון. ולראות שבמיוחד בחללים סגורים, ובגלל זה מסעדות נסגרו. אבל אתם מדברים הרבה על חללים סגורים, וכאילו ההפגנות זה סבבה לגמרי, אנחנו רואים סרטונים שאני... לא, זה מה שהיה עד עכשיו. תן לי להשלים את האמירה. ובאמת זו אמירה מקצועית, אני ממש לא רוצה להיגרר לתוך הוויכוח הזה. בכלל לא פוליטי, בוא נסתכל ככה. לא, אני מדבר מבחינה רפואית, אנחנו רואים סרטונים של אנשים שם, לא במרחק 2 מטר, במרחק מילימטר אחד מהשני, צורכים את נשמתם. חבר'ה, אני לא רוצה להכניס את פרופסור דוידוביץ' לשיח פוליטי, אנחנו מדברים על התקהלויות, כרגע זה מחאות, אבל כל התקהלות כזו המונית, בוא נגיד ככה. בין אם זה חתונה שהיא בחוץ, ובין אם זה הפגנה שהיא בחוץ, שנעשית בצורה שאנשים אחד על השני, בלי מסכות. ברור שזה משהו שיש לו פוטנציאל הדבקה, אבל צריך לשים את הדברים על השולחן, שהפוטנציאל הדבקה בתוך חלל סגור, היא פי 10 מאשר, או יותר אפילו, תלוי מה התנאים, מאשר בחלל פתוח. זה כתוב בכל המאמרים המדעיים, וזה דבר שצריך לזכור אותו. צריך כולנו עכשיו לא להסתכל על מה הוא עושה, אלא להסתכל על מה אתה עושה ומה האחריות שלך. כולנו ביחד צריכים לנצח את הדבר הזה ולהתגייס ולהיענות, ואמרנו תמיד 3 דברים העיקריים, לא להתקהל, מסכות בכל מצב, וכמובן 2 מטר, והיגיינה. פרופסור נדב דוידוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון ומומחה לאפידמיולוגיה וחבר בצוות המייעץ לפרופסור גמזו. תודה. חתימה טובה. שנה טובה, חתימה טובה, הרבה בריאות. תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות, אנחנו חוזרים אחרי זה עם עורכת דין כנרת בראשי. היו הרבה התפתחויות. יעקב ברדוגו ביום חמישי אמר אצלי בשידור דברים בנוגע לבחירי ימינה. נדבר איתה גם על הדברים שהיא פרסמה השבוע. שיחה באמת מרתקת, אנחנו רוצים למצות את העניין הזה. פרסומות קצרות ואנחנו מיד חוזרים. בוקר טוב ושבת שלום לכם, כאן אלי ציפורי, והיום אני לא עושה חשבון לימין הכנוע, המתודרך והמתבטל בפני מנדלבליט, אותו ימין טהרן שרוצה להרים דגל לבן ולהביא לסיום כהונתו של נתניהו רק בגלל שאיפה דמיונית ומגוחכת להביא לפיוס, אחווה ושלום בעמנו. אני ממש לא מצליח להבין את חגי סגל, קלמן ליפסינג, עקיבא נוביק, שרוח רעה ריחפה בעת ובעונה אחת מעליהם והוציאה מתחת ידם את כתב הכניעה הזה, המשרת בעיקר את מנדלבליט וממש לא את נתניהו. מה בדיוק הם רוצים? לזרוק למכונת הכביסה את כל החשיפות על השחיתות והריקבון במערכת אכיפת החוק ולהלבין אותם באמצעות עסקת טיעון רק בשביל צו פיוס מדומיין או בשביל לאפשר למנדלבליט לצאת בשן ועין מתפירת התיקים. הם גם רוצים לתת פרס לדיקטטורה המשפטית והתשקורתית, לתת פרס לטרור המשפטי, לתת פרס לכוח האנטי-דמוקרטי של הפרקליטות, לתת פרס לתרגילי חקירה פסולים ולא חוקיים, לתת פרס למכבש לחצים בלתי אנושיים על ידי מדינה, לתת פרס
פרס לידי שקר, לתת פרס לציפוף שורות ולתת עוד כוח למערכת שממילא סובלת מעודף כוח משחית. הם רוצים גם לתת פרס לניסיון הפיכה שלטונית. הם רוצים לתת פרס להדחת מנהיג רק בגלל שהוא לא בא טוב בעיניים לכמה עיתונאים וכמה פרקליטים. הם גם רוצים לתת פרס למכונת התעמולה ולמשרד יחסי הציבור הגדול בישראל, משרדו של מנדלבליט בסלאח א-דין בירושלים. הם לא רוצים שהאמת תחשף במלואה, דווקא כשהיא החלה להיחשף במלוא כיעורה. הרי התפקיד של עיתונאים זה לחשוף את האמת, לא לנסות לטייח אותה או לקבור אותה. מי כמוהם יודע מי זה מנדלבליט. הם ישבו מולו ותודרכו, לא פעם ולא פעמיים. הם יודעים עד כמה האיש הזה אובססיבי לנתניהו ומסוכן לדמוקרטיה. הם יודעים ומחרישים, ועכשיו גם נכנעים לו. האמת על מעללי הפרקליטות והתשקורת צפה מדי יום, והיא מה זה מטלטלת. מי שבורח מהאמת, כמו אותם חברי הימין הכנוע, סופו שהאמת תרדוף אחריו. חזרנו! מצטרפת אלינו מהר, חברת כנסת, עוד לא חברת כנסת, עורכת הדין כנרת בראשי, מה העניינים? טוב, לא תהיה. אולי, למה? never say never. אני חושב שאם כנרת תהיה, היא באמת תהיה חסר כמוך בכנסת. אני אצביע לך. אבל אתה יודע, אתה מכיר את זה מחייך האישיים, מה עושים לאנשים בפוליטיקה, אז אתה כבן משפחה, אז עוד אני לא בנויה לזה, אני אומרת האמת. זאת גם הסיבה שאני לא הולך לפוליטיקה. את מדברת על ראש ממשלה, נבחרי ציבור, רובם, יש להם השפעה הרבה פחותה מדברים אחרים, מאנשי תקשורת, מדברים שאת עושה, אז... טוב, עורך דין בראשי, בוא נתחיל, בוא נצלול לעניין. ציוץ שלך השבוע מדבר על כך שחברת הכנסת איילת שקד פנתה לעיתונאי שמעון ריקלין, וניסתה ליזום פגישה בינו לבין אביחי מנדלבליט. נכון, כמובן שמהצד של איילת שקד כן מודים שהיא דיברה איתו על פגישה עם מנדלבליט, אבל טוענים שזה לא ביוזמת מנדלבליט. אוקיי. ומהמידע שלי יש שזה כן ביוזמת מנדלבליט. אבל אני חושבת שהאיש... זה מעניין. לפני, לדעתי, שנתיים הייתה איזו כתבה בהארץ שציטטה את איילת שקד, אני חושב שזה היה בהארץ, נראה לי של חיים לוינסון, שציטט את איילת שקד שאומרת, או מקורב של איילת שקד שטוען שהיא אומרת שהיא שולטת במנדלבליט. רגע, תראו, שנייה. קודם כל, גם אם שקד פונה על דעתה בלבד, זה גם מאוד מוזר בעיניי, זה מעלה הרבה שאלות. עכשיו אני רוצה עוד יותר טיפה להדק את זה, ואז ניתן לך ככה גם, תגידי דברים ברדוגו עולה לשידור, יעקב ברדוגו גלץ, כן, עולה לשידור אצלנו ביום חמישי, ואומר את הדברים, אני יודע, מבלי להתייחס לדברים שאתה אמרת, אומר, אני יודע שבחירי ימינה רצו ליזום פגישות כאלה, ולכאורה רצו לייצר אצל אותם עיתונאים להשפיע על דעתם, או משהו ברוח הדברים הזה. למה, מה האינטרס של בחירי ימינה לעשות את זה? כי זה, אני חושבת, מה האינטרס שלהם, אני גם לא מצליחה להבין, אני אומרת... באמת? את לא מצליחה להבין? לא. רגע, לפני האינטרס, אתה יודע מה האינטרס, אנחנו נדבר בינינו... נראה לי די מובן. כן, אנחנו נדבר בינינו, וגם למאזינים יש דמיון רב, אבל... מה קורה פה בבסיס, כנרת? אני מנסה להבין, היועץ המשפטי, מה, פונה... כשאני מסתכלת מהצד של היועץ המשפטי לממשלה, ומתוך הביקורת שלי כלפיו, ומתוך מה שאני יודעת שמתחולל במדינת צלאח א-דין, אני יכולה להגיד לך דבר אחד נורא פשוט. האדם המסוכן הזה הוא מאוד מסוכן לדמוקרטיה הישראלית, חייבים להודות בזה, ואי אפשר פשוט לא להגיד. הכי מסוכן שהיה לדעתי במקום המדינה. לגמרי. ועשה הכי הרבה נזק למדינה מאז הקמתה. הבן אדם מחזיק בתפקידים שהוא אמור לפקח עליהם ושאמורים לפקח עליו. הבן אדם רוצה להשתלט לא רק על המקום המשפטי, אלא הוא עושה גם פיגועים למערכת המשפטית. שתדעו לכם, החשיפות לדוגמה של קלמן בעיניי הן מדהימות ומאלפות, אבל יש מי שאומר שמי שמניע את התהליכים, מי שאומר מניע את התהליכים מאחורי כל הסיפורים האלה זה אדון מנדלבליט, כי הוא רוצה לייצר איזושהי הרתעה בפני השופטים, שלא יבקרו רק אותו, אלא שידעו שגם הם על הכוונת. שזה דרך אגב חשיפה השבוע של שמעון ריקלין, הוא טוען שיכול להיות שמנדלבליט עומד מאחורי כל
סיפורים על החשיפות על שופטי בית המשפט העליון. אבל הוא לא מציין את קלמן, רק נשמור... לא, אני לא אומר חשיפות על בית המשפט העליון, לא אומר מי. אבל מה שמעניין, זה, אני חושב שהאינטרס של מנדלבליט לעשות את זה הוא מאוד ברור. זה לצרף אליו לסירה של השחיתויות שלו ושל הסיפורים שלו של פרשת הרפז, שהיא בעצם פרשת מנדלבליט אשכנזי, שאת חשפת חלקים ממנה. הוא רוצה לצרף לשם את שופטי בג"ץ, שהם הרי אדוני הארץ, והם האנשים הכי חזקים בארץ, והגיד להם, אנחנו באותו סירה, הבית בוער, כמו שתוקפים אותי, תוקפים אתכם, יש מערכה, זה לא רק נגדי, זה נגד כל המערכת המשפטית, תבואו ותגנו עליי ותילחמו לצידי. אבל אני חושבת שהם עשו את זה. אני חושבת שהם עשו את זה. יכול להיות שהם עשו את זה בגלל זה, יכול להיות שהם עשו את זה בגלל החשיפות האלה. חברים, רוצים להגיד לי שאסתר חיות לא מבינה מה קורה פה? רגע, לא, אני רוצה להגיד... יכול להיות שהיא לא יודעת שמי שהביא את המידע על חשיפות שבנוגע אליה, זה מקורבים למנדלבליט. זה יכול להיות שהיא לא יודעת. אני לא חושבת שהיא לא יודעת, אני חושבת שהם מבינים שם את המאזנים, ממה שיש גם מאחורי הקלעים של כל הדברים האלה. בטוח. לא יכול להיות, בעתירה כמו שאני הגשתי לבית המשפט, שישב שופט, אוקיי? ויראה את העבירות החמורות. שחור על גבי לבן, לא נתון לפרשנות. בדיוק. שמבצע מישהו היום, גם יועץ משפטי לממשלה וגם פרקליט המדינה, ומבצע עבירות חמורות, והוא מדיח פרקליטים, עזבו את הנושא של השמדת ראייה, זה שימו בצד, מסתכל קורא את זה, אוקיי? כן. ואומר, אני לא מתערב בזה. עכשיו, הוא אומר, אני לא מתערב בזה, הוא מחפש את כל התירוצים מסביב. כללי מדי, כללי זה לא היה, זה היה מאוד ממוקד. לא עשית מיצוי הליכים, ברור שאני לא יכולה לעשות מיצוי הליכים, כי הייתי צריכה לעשות מיצוי הליכים לפרקליט המדינה, אבל מה לעשות? שהוא מנדלבליט. מושא התורה, נושא העתירה זה מנדלבליט. רק נבהיר למאזינים שלנו, שבעצם את הגשת עתירה לבית המשפט העליון, שבו את נותנת תמלילים, לא שמועות, לא, זה תמלילים, שבהם מנדלבליט... לא את התמליל עצמו, נתתי קטעים מהתמליל. קטעים מהתמליל, שבהם מנדלבליט מבצע שחור על גבי לבן, מוקלט, מבצע עבירות פליליות, שדינם כמה וכמה וכמה שנות מאסר. והשופט שרואה את זה, אומר, אני לא רואה פה בעיה, מעבירה מסוג פשע, אומר, השופט בית משפט עליון רואה את זה, אומר, אני לא רואה פה בעיה. אני לא יכול להתייחס, כי זה... אני לא מעניין אותי שהיועץ המשפטי לממשלה, פלוס פרקליט המדינה, פלוס התובע הכללי של מדינת ישראל, פלוס הקיסר של מדינת ישראל, והשליט בפועל של מדינת ישראל, אין לי שום בעיה שיש פה, מוגשים לי בפניי עבירות פליליות שלו. עכשיו, הטענה שלי גם הייתה בתוך העתירה הזאת, היא לא הייתה טענה של צריך להדיח אותו, צריך לפתוח נגדו בחקירה, הטענה היחידה הייתה שהוא לא אמור לנהל עכשיו את כל העניינים שנוגעים במינוי פרקליט מדינה, מאחר ואנחנו רואים את השימוש שהוא עושה במוסד הכל כך חשוב. בגלל שגם פרקליט המדינה הוא היחיד שיכול... אנחנו דנים בחדשות של שבוע שעבר, ודנו בזה, ואני עוצרת אתכם כי היה פה עניין השבוע שהוא לדעתי קריטי מאוד מאוד, ואולי לא לגמרי הבנו אותו. הסיפור עם בחירי ימינה, כמה העניין הזה מבוסס? כי אני יכולה להגיד לך שהשותף שלי לתוכנית... מה, העניין שאני אמרתי בוא נשאל לגבי הילד שקד. חבר'ה, שנייה, סליחה, תנו לי שנייה לדבר. זיו, השותף שלי לתוכנית, אמר שהילד מכחישה, האמת חבל שהיא לא עלתה אצל השידור כדי להגיב, אבל לפחות חלק מהדברים היא מכחישה. אז איפה אנחנו עומדים? מה אנחנו יודעים? לא, הילד לא מכחישה את זה, זה לא נכון. זה לא נכון להגיד שהיא מכחישה את זה, כי היא לא מכחישה את זה. אני לא קיבלתי ממנה הודעות כמו שהוא קיבל, אם הייתי מקבלת ממנה הודעות, אמרת לה, בואי תעלי לשידור ותדברי. בסדר, אבל... מה את יודעת על זה? זכות התגובה נתונה לכולם, אגב, כן. בסדר, אבל אני יכולה להגיד לך במאת האחוזים, לא 99.9, 100% היא לא מכחישה את הנושא שהיא דיברה עם שמעון ריקלין, שיפגש עם מנדלבליט. המחלוקת היחידה שיש היא האם היא הציעה מיוזמתה, או האם מנדלבליט ביקש את הפגישה הזאת. זו המחלוקת היחידה שיש. מהגורמים שאני קיבלתי את המידע מהם, אמרו לי באופן חד משמעי שמנדלבליט ביקש את הפגישה הזאת. לא רק עם ריקלין. אגב, לא רק עם ריקלין. עכשיו, מי עוד? את יכולה לתת שמות? לא. אני אגיד לך למה לא, כי אני מאוד, כן, אבל אני אגיד למה אני לא נותנת את שאר השמות, כי כשאני ביקשתי את אותה התחייבות כמו עם שמעון ריקלין, אז לא נתנו לי. אז אני לא רוצה להיות, אתה יודע, להגיד משהו ואחר כך... עכשיו, לגבי החשיפה של החייל... רק מה שאת בטוחה בו את אומרת, כן. לא, חשוב להדגיש, כן. אני רוצה להגיד משהו אחד, נקודה מאוד חשובה בנושא הזה, אוקיי? יש פה יועץ משפטי לממשלה שמנהל תיק נגד ראש ממשלה שהוא נבחר ציבור.
יושב יועץ משפטי לממשלה ומתדרך עיתונאים. ליועץ משפטי לממשלה יש דוברות. הדוברות היא אמורה להוציא ולהכניס מידע תקשורתי באמצעות עיתונאים. נכון שליועץ משפטי לממשלה יש זכות להיפגש עם עיתונאים, אף אחד לא שולל את הזכות הזו, לא שלו ולא של העיתונאים. הבעיה המאוד מרכזית היא הנושא של השיחה בזמן משפט. ויש פה משמעות מאוד מאוד רצינית. זה שראינו את קלמן ועוד כמה מהציונות הדתית באים ואומרים, אנחנו מציעים לראש הממשלה לקחת עסקת טיעון ולעזוב את התפקיד, זה לחוד, אוקיי? זה לא רלוונטי. הבעיה המרכזית היא שכשמבקשים מיועץ משפטי לממשלה לחקור הדלפות, והוא אומר, אני לא יכול כי זה נורא מסועף, והוא חלק מההדלפות האלה, מה שאנחנו רואים, כאן אנחנו נכנסים לתוך הבעיה המרכזית, וזו הייתה המטרה של החשיפה של הדברים האלה. העובדה שהוא רצה להיפגש עם שמעון ידועה לי מלפני חודש וחצי. לא פרסמתי את זה כי זה לא כל כך עניין. אבל כשאתה רואה שיש פה איזושהי מגמה של הדלפת חומרים שיש בהם כדי לשבש משפט, לא רק שהם משבשים את המשפט בדרך שלהם על ידי זיוף הראיות, כי מחיקה מתוך ראיה... דרך אגב, רק להעביר למאזינים, שיבוש הליכי משפט זה עבירה פלילית, נכון? כן, זו עבירה פלילית. זו עבירה פלילית, אגב חמורה, שלא יכולה בטח לא להתבצע על ידי הרשות של אכיפת החוק, על ידי התביעה עצמה. כמה שנות מאסר זה דרך אגב? אני לא זוכרת בשלוף. כנרת... רק אז נבהיר למאזינים שלנו, שבעצם כל הסיפור אומרים, מה הבעיה? מותר לעיתונאים לפגוש אותו. להם מותר. לא... אסור להביא מידע מתוך, או הדלפות מתוך החקירות בגלל, או מתוך משפט מתנהל בגלל שזה גם שיבוש הליכי חקירה, וגם הדלפות, שההדלפות אני כן יודע מה דינה, הדלפות זה דינה 3 שנות מאסר לפקיד משפטי שמדיף בנושא הזה. והרי ברור לכל ילד שבשיחות האלה הוא מדבר על משפט נתניהו, הוא לא מדבר על מזג האוויר בניקרגואה. על מצב החסה בשטחים. כנרת, ברדוגו מדבר על בחירי ימינה, את מדברת על איילת שקד, ברדוגו מדבר על בחירי ימינה. נכון, אבל שמעתי מצד שני את סמוטריץ', היום אומר, אתמול, אני חושבת זה היה, אומר, בקולו, אומר, אני לא חושב שראש הממשלה צריך לקחת לדוגמה עסקת טיעון, מאחר ואני חושב שפה אתה נותן את הכוח באמת לפקידות, לנהל את המדינה, ואז אנחנו סיימנו עם הדמוקרטיה. אני מעריכה את סמוטריץ', גם אני מעריכה את סמוטריץ', ואני חושבת שיש פה בכלל, וזה בכלל לא העניין של כדאי, כאילו, הוא מדבר ברמה המוסרית, אני מסכימה בעניין הזה, הוא מדבר ברמה המוסרית. אני חושבת שיש פה אינטרסים פוליטיים אחרים לגמרי, זה בכלל לא... אני דרך אגב רוצה פשוט לראות עם המאזינים שלנו ואיתך כנרת, איך היה המצב מבחינת הדיקטטורה המשפטית והדיקטטורה של הפרקליטות ב-2015, שאיילת שקד נכנסה לתפקידה כשרת משפטים, ואיך הוא היום ב-2020, אחרי 4 שנים שלה כשרת משפטים. מתי היה פחות גרוע? ב-2015 או היום? מתי היה פחות מה? גרוע. עכשיו הרי הגענו לשיא תרלול של דיקטטורה של הפרקליטות ושל היועמ"ש שלא היה כמותו מאז קום המדינה. ב-2015 לא היה כזה גרוע. לא, אני חייבת להגיד לך שאני את השחיתות של הפרקליטות ראיתי כבר ב-2007. אבל מה שהיה ב-2007 זה כלום לעומת עכשיו. אני חושבת שהיום אנחנו נחשפים לעוד דברים, בדיוק, יש יותר מודעות, אני לא חושבת, השחיתות היא קיימת בגופים האלה, היא קיימת בצורה בלתי רגילה, אני אקח אותך למשפט כתב, שזה המשפט שלמעשה בו אני התחלתי את הביקורת שלי כלפי הפרקליטות, אני יכולה להגיד לך שהם ישבו ותדרכו עיתונאים מני מזוז, מה זה תדרך? תקשיב, הוא נתן לעיתונאים, הוא פשוט הביס אותם באינפורמציה. עכשיו, מאחר ועיתונאים היו כבר בצד שלנו, נגיד את זה כך, בצד שלנו, אז אני גם ידעתי מהם הרבה מאוד דברים על מה קורה מאחורי הקלעים. ומני מזוז תדרך עיתונאים, ושי ניצן, ושוקי למברגר, וכל הגוורדיה הזאת תדרכה עיתונאים, והם פשוט יצאו בכותרות ענק. עורך דין ברסי, יש את... רק משפט אחד. כן, לסיום. יש את איציק סבן מישראל היום, היום הוא בישראל היום, פעם הוא היה בידיעות אחרונות, אתם מוזמנים לשאול אותו, הוא פרסם תמלול
של שיחה, הוא יכול להסביר לכם הרבה מה קרה אז בתקופה ההיא בפנים ומאחורי הקלעים. המערכת הזאת היא מושחתת, היא חייבת ניקוי דחוף. זה מה שצריך להבין. זה הכל, אנחנו בידיים שלהם. והניקוי הזה, דרך אגב, לא יבוא מבנט ושקד, שהיו עושים ארוחות זוגיות עם מנדלבליט ואשתו ועם שי ניצן ואשתו. אני רוצה להגיד לכם שמה שמדהים בעיניי שלעורך דין כנרת בראשי יש מקורות יותר חזקים ומהימנים מאולי כל העיתונאי המשפט בישראל, שזה מדהים בעיניי. אבל מה שיותר מדהים, איילת, תשימי לב, יערה, סליחה. כולם פה איילת היום. כן, אז מה שיותר מדהים בסיפור הזה, זה שמה עושים כתבי המשפט? הם יודעים מאיפה המקור שלי. הם יודעים את המקורות שלי. המקורות שלי באמת מהימנים. ומה עושה ברוך קרא, ומה עושה גליקמן? מה הם עושים? הם יוצאים באמירות שקריות ומבזות, וקוראים לי שקרנית. עכשיו, למה הם קוראים לי שקרנית? הם רוצים להסיט את השיח. המטרה שלהם היא להסיט את השיח. ברוך קרא אתמול התנה את ההשתתפות שלו בתוכנית, בזה שאני אחר כך לא אעלה לתוכנית. הניסיון של סתימת פיות, הסתת השיח. בערוץ 13? בערוץ 13? לא, בתוכנית רדיו, אוקיי. זה לא, אבל דבר אחד בטוח, זה לא יעזור, אוקיי? מדהים. זה הכל. ונגיד שהפרקליטות אמרה רק לפני 3 שבועות שהיא לא תיגרר לניהול המשפט בתקשורת, מנדלבליט. מה פתאום? היא לא התחילה אותו גם בתקשורת. עורכת הדין כנרת בראשי, תודה, וחתימה טובה כמובן. שלום. טוב, אנחנו ממהרים לנושא הבא. אנחנו רוצים לעסוק בחוות הדעת שחיברו דוקטור אביעד בקשי, ברח לי השם קצת, ועורך דין דוד פטר מפורום קהלת, לגבי המחאות, לגבי מה, ולא לגבי המחאות, יותר לגבי מי יכול לקבל את ההחלטה. לגבי הסמכות של נכון, לקבל את ההחלטה. היועץ המשפטי בממשלה לקבוע לממשלה. בדיוק, ואנחנו כבר עם עורך דין דוד פטר, שלום. שלום, צהריים טובים. אז בוא נתחיל ככה, מה בבסיס חוות הדעת שלכם? חוות הדעת אומרת למעשה את המובן מאליו. בישיבות הממשלה האחרונות, היועץ המשפטי לממשלה אמר שהממשלה, כלשונו, כפוליטיקאים, לא מוסמכים לדון בהגבלות על ההפגנות. חוות הדעת שלנו אומרת את המובן מאליו, שאין כאן ניגוד עניינים, וחוק יסוד הממשלה וגם חוק הקורונה במפורש, שנחקק רק לאחרונה בבית המחוקקים שלנו, מסמיך במפורש את הממשלה להחליט בעניין. עכשיו, אני חייב להגיד מילה למסגר את זה נכון. ניגוד עניינים הוא כאשר נניח יש לכם אח, קרוב משפחה, שיש לו עסק שבעניינו את כרגולטור או שר מקבלים החלטות. ויש גם ניגוד עניינים מבני, כלומר זה לא נגיעה אישית, אלא משהו שקשור לעצם המוסד למשל, אם אתה מרוויח ממפתמות, ואחרי זה גם עוסק ברגולציה שלהם, למשל, אם היה שר חקלאות כזה, לכאורה, למשל. לכאורה, נכון, נניח אדם הוא משמש גם כמפקח, וגם כמפוקח. הוא גם מפקח לבנקים, וגם יש לו מניות שליטה בבנק. פה אנחנו מדברים על המצאה חדשה שאין לה זכר במשפט הישראלי, ולמעשה אין לה זכר בדמוקרטיות. ההמצאה הזאת אומרת שעצם זה שהממשלה מורכבת מפוליטיקאים, הופך אותה למצויה בניגוד עניינים, בשאלות שיש להם השלכה פוליטית. עכשיו אני מאתגר את המאזינים. בעצם להגיד שהפוליטיקאים לא יכולים להתעסק בזה, צריכים להיות בובות של היועצים המשפטיים. בהחלט, אני מאתגר את המאזינים לחשוב על החלטה שאין לה השלכות פוליטיות. אין החלטה כזאת בניהול חיי של מדינה. לכן, חוות הדעת הזאת שנאמרת, לאחר מכן היועץ המשפטי לממשלה אמר במסמך שהוא הגיש לממשלה, כאשר דוקטור אביעד בקשי רצה להציג את הדברים בפני חברי הממשלה, היועץ המשפטי אמר, לא כתבתי חוות דעת כזאת. קודם כל זה נכון, שזה מה שמדהים, אבל הוא אמר את זה. אתם אפילו לא יכולים להגיב למשהו, כי הוא לא כתב חוות דעת, הוא רק דיבר אצל יפרח. לא, זה פשוט תרלול. הרי אם הם אומרים שלממשלה יש ניגוד עניינים לשרים ולשרים לקבוע דברים נגד ההפגנות, בגלל שההפגנות נגדם. אבל הרי יש כמה הפגנות נגד ליאת בן ארי ונגד מנדלבליט, אז למה הוא לא בניגוד עניינים? יש גם הפגנות נגדו, למה הוא לא בניגוד עניינים? או נגד נשיאת העליון. לקבוע נושאים על ההפגנות? על השאלה שלך, ענה היועץ המשפטי לממשלה רק בסוף השבוע האחרון בריאיון ליהודה יפרח במקור ראשון, שהוא מסוגל לעשות חיץ רגשי. הוא עושה חיץ, כן, הוא נכון. בין הדברים. קראתי את הדברים, נכון.
הדבר הלא יאמן, שדרך אגב אני חייב להגיד שהיועץ המשפטי הזה נמצא בניגוד עניינים מובנה. על כל דבר ועל בכל כך הרבה דברים, בכל כך הרבה רבדים, ניגוד עניינים על ניגוד עניינים, על ניגוד עניינים, על הקלטות, על הצו, בתור פרקליט מדינה, בתור יועץ משפטי לממשלה, בתור אדם שיש עליו קלטות של עבירות פליליות מוחזקות בכספת, בכל כך הרבה דברים ניגוד עניינים, והוא מטיף לכל העולם על ניגודי עניינים שלא היו ולא נבראו בתולדות הדמוקרטיה. כן, חשוב גם להדגיש שלמעשה הבעיה שאנחנו מדברים עליה היא הייתה נכונה גם אם היה לנו יועץ משפטי אחר, גם אם רב אריה לוין היה היועץ המשפטי לממשלה, הייתה לנו את אותה בעיה, כי אנחנו מדברים על בעיה מבנית. היועץ המשפטי לממשלה לא יכול, ללא הסמכה חוקית, להגיד לממשלה שהיא לא מוסמכת לדון כי הם פוליטיקאים. זה לא נכון מבנית, גם אם היועץ המשפטי לממשלה לא היו נגדו שום חשדות. כלומר, יש פה בעיה מבנית חמורה. דבר נוסף, היועץ המשפטי לממשלה לא מוסמך בשום מקום לקבוע לממשלה מי ייכנס ומי יצא, ואילו חוות דעת יוגשו על שולחנה ואילו לא. לפי תקנון הממשלה, שהממשלה מחליטה על סדר עבודתה כמובן. לפי תקנון הממשלה, כל שר יכול להביא חוות דעת מומחה שיכולה לדעתו לסייע לליבון עניין שנמצא על סדר היום. עכשיו, היועץ המשפטי לממשלה, חוות דעתו המשפטית, היא גם לא יכולה לכפות על הממשלה את צעדיה הביצועיים. הרשות המבצעת היא הממשלה הנבחרת שלנו, ובוודאי שלא יועץ משפטי. כבר בשנות ה-60 השאלות הללו עלו. הוא הפך מיועץ לקובע, למעשה. זה פשוט לא יאמן. השם הרי זה יועץ משפטי לממשלה, זה בסך הכל פקיד קטן שאמור לעזור לממשלה ליישם את המדיניות שלה, וזה נהיה מפלצת כזאת, שזה פשוט לא יאמן. אנחנו לא הראשונים שמנהלים את הדיונים הללו. כבר בשנות ה-60 היה ויכוח בנושא, בדיוק במעמד חוות הדעת של יועץ המשפטי לממשלה, בין דוב יוסף שהיה שר המשפטים אז, להאוזנר שהיה גם התובע במשפט אייכמן, אבל היה גם היועץ המשפטי באותה תקופה. הוקמה ועדת אגרנט כדי ללבן את העניין הזה. ועדת אגרנט אומרת חד משמעית, היועץ המשפטי לממשלה יכול להכתיב לפקידים שונים, כמו פקיד במשרד הפנים, פקיד במשרד החקלאות. מה הדין אומר? הרי לא כל פקיד יפרש בעצמו מה החוק אומר. צריך שיהיה סדר, בוודאי. אבל עמדת היועץ המשפטי לממשלה לא יכולה להכתיב לממשלה את הדין. הממשלה היא זו שצריכה להחליט. אם מישהו חושב שממשלה עשתה עוול, בשביל זה יש בית משפט במדינת ישראל, ואפשר לעצור כנגד הממשלה אם מישהו חושב שההחלטה היא לא חוקית. הוא הסתמך, במכתב תשובה שלכם, הוא הסתמך על פרשת פנחסי, שם לדעתי אהרון ברק נתן בעצם את הסמכות ליועץ המשפטי לממשלה, אין לי כרגע את הציטוט מול העיניים. דרך אגב, גם בחוסר סמכות. באיזה סמכות הייתה לאהרון ברק להחליט את זה? ברור, אני רוצה שעורך-דין פטר יתייחס לזה, כן. החלטת ממשלה מאוקטובר 1962, לאחר הוויכוח הזה בין האוזנר ליוסף, האוזנר, שהוא היה היועץ המשפטי לממשלה, אמר שליבו שלם עם כל המלצות הוועדה. הממשלה החליטה לקבל את המלצות הוועדה, כלומר יש החלטת ממשלה מאוקטובר 62 שקובעת שחוות הדעת של היועמ"ש לא מחייבת אותה. והאוזנר בדיון הזה אמר, אני מצטט, מעולם לא התיימרתי להכתיב לממשלה פסקים או לקבוע בשבילה את דרכה, וציין שהעמדה הזאת היא מגוחכת. כך אמר היועץ המשפטי לממשלה האוזנר בשנת 62, הדין מעולם לא השתנה, הממשלה מעולם לא קיבלה החלטה אחרת. עכשיו צריך להבחין בין המצב המשפטי, אותו תיארנו בחוות הדעת, לבין ערפל קרב שכל הזמן מפזרים כדי לחרזם בסמכויות נבחרי הציבור. האחריות על כישלון או הצלחה בכל עניין שבמדיניות, היא על הפוליטיקאים, לא על הפקידים. היא על הפוליטיקאים. נכון. הם ישלמו את המחיר, האחריות עליהם, הם צריכים להחליט. אבל הסמכות של הפקידים... אנחנו חייבים לסיים, עורך דין פטר, אבל אני מנסה להבין, הרי זה לא, אף אחד לא יעלה על דעתו שבמשבר בריאותי כמו הקורונה יגידו אנחנו רוצים לשמוע עמדה אחת של בריאות, ואנחנו לא עוסקים כאן בהפגנות, שוב, אנחנו עוסקים כאן בחיי אדם, כי מה שקרה עם המחאות זה חיי אדם, ופשוט מנדלבליט מנע את המתווה, מנע זה... אני מנסה להבין, איך זה נתפס, אתה יודע, שיועץ משפטי מונע בכלל, בכל תחום היועץ המשפטי, לשמוע חוות דעת משפטית נוספת. דרך אגב, בסוף הייתם בישיבת ממשלה או לא? מה היה בסוף? אני כתבתי את חוות הדעת יחד עם דוקטור אביעד בקשי. דוקטור אביעד בקשי היה אמור להיות נוכח בקבינט הקורונה. כחול לבן הטילו וטו. כחול לבן פוצצו את הישיבה, והוא לא נכנס לישיבת הממשלה. עכשיו, לעניין שאלתך, יש פה שוב ערפל קרב מהייעוץ המשפטי. וגם מהדוברות שלה בכל מיני מקומות בתקשורת. נכון, זכות יסוד בדמוקרטיה היא חופש ביטוי וחופש הפגנה, אין בכך ספק. גם חופש תנועה וחופש פולחן וחופש תעסוקה שפוגעים... יש לנו הרבה מאוד זכויות. שפוגעים בהם עכשיו. זכויות הן לא זכויות מוחלטות. זה שיש לי חופש תנועה, זה לא אומר שאני יכול עכשיו לצעוד לתוך בסיס גלילות.
נכון? אף אחד לא מעלה את זה בדעת. לא, עכשיו בקורונה, עכשיו בסגר מגבילים, חופש תנועה, חופש תעסוקה, חופש דת. כל זכות צריכה להתאזן מול מערך זכויות אחר. לכך המשפטנים אוהבים לקרוא איזון מידתי בין זכויות. עכשיו, במילים פשוטות, מדובר בשיפוט ערכי במדיניות. זה תפקידו של נבחר הציבור. מי אמור לעשות את האיזון הזה? רק נבחר הציבור. הוא מייצג את שקלול הערכים של החברה בגלל שיצרו קואליציית ערכים. שום פקיד לא מוסמך לבצע את האיזון הזה. כמובן, על החלטות הממשלה יש גם ביקורת שיפוטית אם נעשה משהו בניגוד לחוק. עורך דין דוד פטר, אנחנו חייבים לסיים, לא נספיק את בחירות ארצות הברית. עורך דין דוד פטר, שכתב את חוות הדעת יחד עם דוקטור אביעד בקשי מפורום קהלת, תודה רבה. תודה רבה. חתימה טובה, שבת שלום. חתימה טובה. אנחנו רוצים לעבור לבחירות בארצות הברית. בגדול, צריך להגיד, כל הבסיס הדמוקרטי של העניין הזה, ברגע שיועץ משפטי, פקיד, בכיר ככל שיהיה, קובע לנבחר ציבור, אגב קוריוז, לא שוכח את זה, זה פשוט לא יצא לי מהראש. אנחנו ברנע לפני כמה שבועות, שהיה את העניין עם הקמת הוועדה של מח"ש, שאמיר אוחנה בתור שר משפטי מקים, אז הוא אמר שהם לא הקשיבו ליועץ. פעם ראשונה שנה, שהממשלה מקבלת החלטה בניגוד ליועץ המשפטי לממשלה, ואז כתב נחום ברנע, זו הפיכה שלטונית. העובדה שלו... הפוליטיקאים עושים הפיכה, שנבחרו על ידי הציבור, עושים הפיכה נגד פקיד. מה שמדהים זה שבעצם אנחנו, במדינה דמוקרטית נורמלית, יש שלושה רשויות, הרשות השופטת, הרשות המבצעת, שזה הממשלה, והרשות המחוקקת, שזה הכנסת, והן מאזנות אחת לשנייה, והן שוות אחת לשנייה. לא לדבר על זה שאצלנו הרשות השופטת בעצם מעל האחרות, ודורסת את השתיים האחרות, ולא שווה אליהם, כן. והן לא יכולות לאזן אותה. נוצרה לנו רשות רביעית, שהיא הרשות של היועץ המשפטי בממשלה, שהיא יותר חזקה גם מהרשות המחוקקת, וגם מהרשות המבצעת, מהממשלה וזה, והוא בעצם בן אדם אחד, פקיד, שאף אחד לא בחר אותו, בחרו אותו בקומבינה איזה 3 חברים בוועדה, בלי פרוטוקולים, בלי כלום, הוא יהיה יותר חזק מהממשלה ומהכנסת שנבחרו בבחירות על ידי מיליוני אזרחים. מדהים. טוב, אנחנו חייבים לדבר עם הנציג שלנו בישראל, יושב ראש הרפובליקני, מרק צל, שלום. שלום. תן לנו ככה, קצת על הבחירות בארצות הברית, גם מותה של השופטת המאוד מוכרת שהסעיר את ארצות הברית השבוע, ואיך זה משפיע על הבחירות. השאלה עכשיו זה מי יחליף אותה ומתי מישהו יחליף את השופטת רות ביידר גינסבורג. והעמדה של הנשיא, ואיתו אני מסכים לחלוטין, שהרפובליקנים שהם עכשיו שולטים בבית הלבן וגם בסנאט, שזה בעצם שני גורמים שיחליטו מי יחליף את השופטת גינסבורג, הם צריכים לעשות את זה לפני הבחירות, ויהיה כאן איזשהו מאבק מעניין וחריף. בעצם רק נבהיר למאזינים שלנו, בארצות הברית, שהיא דמוקרטיה אמיתית בניגוד אלינו, לעם יש say מי יהיה שופטי בית המשפט העליון, ולכן העם בוחר את נשיא ארצות הברית, ונשיא ארצות הברית שנבחר על ידי העם האמריקאי, הוא בוחר מי יהיו שופט בית המשפט העליון. המינוי הוא לכל החיים, ברגע שמישהו מת או פורש, אז נשיא ארצות הברית שנבחר על ידי העם, בוחר שופט חדש בבית המשפט העליון, והוא עובר שימוע אצל נציגי העם בסנאט, ככה עובדת דמוקרטיה. כן, כאילו, זה כמו, עכשיו, היה איזון מאוד עדין בבית המשפט העליון האמריקאי, בערך חצי-חצי, בין שופטים שמרנים לבין שופטים אקטיביסטים. רות גינסבורג הייתה בין הסמנים היותר שמאליים, דרך אגב, יחסית לבית המשפט העליון שלנו היא ימין קיצוני, אבל בארצות הברית היא הייתה הסמן הכי שמאלי קיצוני של בית המשפט העליון, ועכשיו בעצם, אם נשיא ארצות הברית יבחר בעצם שופטת שמרנית במקומה, יהיה רוב שמרני בבית המשפט העליון האמריקאי, כנראה לדור הבא, ל-20 שנה הבאות. אני מנסה להבין ממרק... זה קריטי, זה ממש נושא
קריטי אני אוהב את לארצות הברית. התוכנית שלכם. אתה תעלה שוב, כי השיחה היום קצרה, ואני חושבת איזה שאנחנו כיף, צריכים תודה. לדון, אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות אייטם קצת יותר ארוך על ארצות הברית, אז אולי גם שבוע הבא. אז זה נושא קריטי, חייבים להבין, זה נושא קריטי לבחירות. לא נשאר לנו זמן, כי יש פה שיחות על ממש בלי סוף. נכון. אבל מרק, אני מנסה להבין ממך, תראה, פה בישראל השיח המשפטי הפך להיות משהו מאוד בולט וקריטי. כמה בארצות הברית האמריקאים מתרגשים מהסיפור הזה של שופט לכאן או לכאן שישפיע על המאזן? הבית משפט העליון באמת, יש לו מעמד מאוד חשוב במערכת הדמוקרטית בארצות הברית, ועדיין הציבור תומך בבית משפט עליון בארצות הברית, בניגוד למה שקורה כאן בבג"ץ למשל. כי שם זה בית משפט עליון אמיתי, שלא מתערב בפוליטיקה. אני לא רוצה לפגוע באף אחד כאן, אני מדבר כאמריקני, זה הכל, ולא כאמריקני. אבל מה שאני אומר שהאיזון בין הפלחים בבית משפט עליון מאוד חשוב. ובעבר הנשיאים למפלגה מסוימת הם ניסו לחזק את הייצוג של הצד האידיאולוגי שלהם בבית משפט עליון. זה מה שקורה עכשיו. כן, טוב, אנחנו ממש חייבים לסיים, אתה שומע את המוזיקה, נגמרה התוכנית לצערי, אנחנו נעסוק בזה, זה חשוב, לא עוסקים בזה מספיק, נעסוק בזה גם בשבוע הבא. מי אתה אומר מנצח בבחירות? אימור מהיר. מה? כן, נכון, יש לנו 300,000 מצביעים כאן בארץ, עובדים כמו כזה. יאללה חברים. יש לי משהו בשביל אבא שלך. אנחנו צריכים שהסגר הזה ייתן את המצביעים האמריקאים כאן בארץ לצאת ולהצביע, כי אנחנו מצביעים עכשיו. טוב, חברים, מרק צל, יושב ראש הרפובליקנים בישראל, מרק צל, תודה שהיית איתנו, וחתימה טובה בשבת שלום. מה חתימה טובה? יאיר, אנחנו אין לנו זמן, כאילו, זה, ערך את השידור אבי יצקוביץ', על הביצוע הטכני רונן דן, על הדיגיטל יוסי דוידוב, תודה. דיברתי היום יותר מדי, סיימתי לנו את כל הזמן תוכנית. חתימה טובה, גם לכל מאזיני גלי ישראל, וכל מי שמקשיב לנו, ואתה יודע, ושנחזור פה אחרי, בצד השני, מה שנקרא, של הצום, ושבוע הבא נהיה איתכם שוב בשעה 11. תודה. תודה.